במקום לנסוע לנאום בקונגרס, מה שנתניהו צריך היה לעשות, זה להזמין אליו את התקשורת הישראלית בשמונה בערב, ולדבר לעם ישראל. הוא צריך היה להסתכל לנו בעיניים ולהודות שהוא נכשל. הוא השקיע שנים כדי למנוע מאיראן מלהפוך למדינת סף גרעינית, ונכשל. הוא השקיע מיליארדי שקלים באימונים מיותרים ובהכנות למבצעים שכבר לא יקרו, והזניח את ניהול המדינה, ובסופו של דבר נכשל. נכשלת, מר נתניהו. נכשלת כראש ממשלה, ואתה צריך לקחת אחריות וללכת הביתה לקיסריה.